פרק כף זין. ועשית את המזבח עצי שיטים, 5 אמות אורך ו5 אמות רוחב, רבוע יהיה המזבח ו3 אמות קומתו. ועשית קרנותיו על 4 פינותיו, ממנו תהיינה קרנותיו, וציפית אותו נחושת. ועשית סירותיו לדשנו, ויעב ומזרקותיו ומזלגותיו ומחתותיו, לכל כליו תעשה נחושת. ועשית לו מחבר, מעשה רשת נחושת, ועשית על הרשת 4 טבעות נחושת על 4 קצותיו, ונתת אותה תחת קרקוב המזבח מלמטה, והייתה הרשת עד חצי המזבח. ועשית בדים למזבח, בדי עצי שיטים, וציפית אותם נחושת. והובא את בדיו בטבעות, והיו הבדים על 2 צלעות המזבח, בשאת אותו. נבוב לוחות תעשה אותו, כאשר הראה אותך בהר, כן יעשו. ועשית את חצר המשכן, לפאת נגב תימנה, קלעים לחצר 6 מוסזר, 100 ואמה אורך לפאה האחת, ועמודיו 20 ואדניהם 20 נחושת, ובי העמודים וחשוקיהם כסף, וכן לפאת צפון באורך, קלעים 100 אורך ועמודיו 20 ואדניהם 20 נחושת, ובי העמודים וחשוקיהם כסף, ורוחב החצר לפאת ים, קלעים 50 אמה, עמודיהם 10 ואדניהם 10, ורוחב וחצר לפאת קדמה, מזרחה 50 אמה ו15 אמה קלעים לכתף, עמודיהם 3 ואדניהם 3. ולכתף השנית 15 קלעים, עמודיהם 3 ואדניהם 3. ולשער החצר מסך 20 אמה, תכלת וארגמן ותולעת שני ו6 מוזר, מעשה רוקם, עמודיהם 4 ואדניהם 4. כל עמודי חצר סביב מחושקים כסף, ובהם כסף ואדניהם נחושת. אורך החצר 100 ואמה, ורוחב 50 ו50, וקומה 5 אמות 6 מוזר, ואדניהם נחושת. לכל כלי המשכן בכל עבודתו, וכל יתדותיו, וכל יתדות החצר נחושת. פרשת תצווה, פרק כף זין, פסוק כף. ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד. באוהל מועד, מחוץ לפרוכת, אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו, מערב עד בוקר לפני אדוני, חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל.